תודה. אז מגיל קטן, באמת מגיל קטן, אנחנו לימדו אותנו לעשות את מה שאנחנו חייבים, מה שצריכים, מה שאין ברירה, מה שנהוג ומה שמקובל. אנחנו כל כך רגילים לזה, שבעצם באמת אני גאה 11 שנים ללמד גם בקבוצות וגם בפרטני, איך לאט לאט באמצעות הכלים, שיטות, מיומנויות של דרך, של תת מודע, לאט לאט להרפות מהמושלם, כי לא קיים מושלם, להרפות מהרדיפה אחרי המושלם, אחרי הפרפקציוניזם והשליטה, שליטה מתמדת, איך לאט לאט להרפות וללמוד לאהוב את עצמי, להעריך את עצמי, לשים את עצמי במקום הראשון. אני קוראת לזה ללמד לאהוב, לנשק לעצמי את הידיים, ובאמצעות התת מודע לשחרר את השיפוטיות, את המקום של תחושת אשמה לפעמים, בושה, אכזבה, הרס עצמית, קורבנות, ואת כל השק 200 קילו טונות שאנחנו בעצם מחזיקים מגיל אפס, שזה גם לא שלנו, זה פשוט נדבק לנו לזהות ולאישיות, ובזה אני עסוקה ביום יום בגדול. וכשהייתי ילדה קטנה, אני מאוד מאוד אהבתי להופיע, אני מאוד אהבתי להיות על הבמה ולהשפיע ולשחק, ואבא שלי, בחור סובייטי, עורך דין שפיץ קריש, אמר שכל השחקניות, הוא אמר מילה לא יפה, אז אני לא הלכתי ללמוד משחק, במקום זה אני הלכתי ללמוד תואר ראשון בכימיה אורגנית, תרכובות מולטי-מולקולריות, תואר ראשון ותואר שני. אז כל פעם שאנחנו מתרחקים ממי שאנחנו באמת, ועושים את מה שאומרים לנו לעשות, ואת מה שמקובל, אנחנו מתרחקים מאוד מאוד ממי שאני באמת, מהסנטר, מהמקום הזה של התלהבות, של התרגשות, ממי שאני באמת. אז דבר המרכזי שחשוב לי היום לדבר עליו הוא פרפקציוניזם, שבעצם זאת מחלה מאוד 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 קשה. אני פוגשת נשים בקליניקה שהן מאוד תפקידים בכירים והצלחות אדירות בקריירה, וכביכול מרגיש שהכל והכל, וואו, הכל פרפקט, הכל מושלם, תמונה ורודה, ובפנים, משהו, אני אקצין את זה במילה יותר גסה, ובפנים יש משהו רקוב. זאת אומרת, הפער העצום בין מה שאני מראה ומה שאני בפנים באמת מרגישה. פער בין הגיל הביולוגי ובין הגיל הרגשי. אז בעצם פרפקציוניזם זאת מחלה, וזו מחלה מאוד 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 קשה ושקטה, כי אני חייבת שהכל יהיה 100%, אבל אין 100, אני חייבת שהכל יהיה 100, אחרת התבנית בתוך תוכי שאומרת משהו בי לא מספיק טוב, כל כך משתק בפנים את הפחד הזה להיות אני באמת, אז אנחנו כל הזמן מסתירים את המקומות הכי פגיעים, הכי רגישים, את הבושה, את המקום שאיך זה נשמע, מה יגידו, איך זה נראה, וזה משתק אותנו. אז הפרפקציוניזם הוא עוצר אותנו מלהתגרש בזמן, מלפתוח עסק, מלהחליף מקצוע, מלעבור מקום עבודה, מלהתנהל ולהתנהג מול הילדים. הפרפקציוניזם הוא עוצר אותנו. פעם זה היה מושג מאוד חיובי, ובעצם פרפקציוניזם ביחד הולך עם שליטה, המקום הזה שאני חייבת כל הזמן להיות דרוכה, כל הזמן בכוננות, וכל הזמן במקום כזה להסתיר את הרגשות. כן, כי לא לימדו אותנו לבטא רגשות. לא לימדו, מגיל קטן אמרו לנו לא קרה כלום, לא כואב. בהמשך אמרו עד החתונה יעבור. לא לימדו לבטא רגש. אז אנחנו למדנו להשתיק את הרגשות בתוך תוכנו, עם קאבר יפה, ויטרינה, שריון, ושם בדיוק, ובשביל זה נוצרה שליטה, וגם פרפקציוניזם, שהכל חייב להיות מאוד מאוד פרפקט וורוד. וזו בעצם דרך מאוד מאוד טובה לאבד את עצמי, דרך מאוד מאוד טובה להיכנס, לפתח חרדות, להיכנס לפעמים לדיכאונות, ולמצב להתרחק שנות אור ממי שאני באמת. אז הכלי החשוב שאני מלמדת הוא להסכים להיות אני כמו שאני. תוכנית הרדיו שלי ברדיו חברתי ראשון 106 FM הוא האישור להיות אני. אני מרשה לעצמי להיות מי שאני ואיך שאני. לפעמים אני חזקה ולפעמים חלשה, כן. לפעמים אני מאוד אמיצה ולפעמים אני מלאת פחדים.
לפעמים אני מאוד מתקתק, וזה ממש מסכים להרפות מהרדיפה אחרי המושלם ולהיות מי שאני ואיך שאני, שזה ממש ממש בסדר. להסכים להודות ולהסכים להיות מי שאני זה האומץ, זה האומץ להרפות מהרדיפה אחרי המושלם ולעצור, לחפש כל הזמן תוצאה, אלא ליהנות מהדרך עצמה, להודות ולהסכים להיות אני כמו שאני. אז הרצאה מלאה היא 1.5 שעות, ואני אשמח להרחיב.